מה משותף לרכיבים הבאים? מחבר שתי סיביות בינארי, משווה גודל, ארבע שערי אקסור ושער נוט יחיד. כן, הרכיבים שציינתי לעיל יעניקו לי ציון מגעיל. זה היה פשוט תרגיל מלוכלך שבגללו התפלגו את הציונים, תראה כך. תמיד אפשר להתלונן על הוראות לא ברורות. תכלס פתרתי כבר מעל 20 מבחנים ואני עדיין לא יודע מתי אפשר להשתמש בגבוהים.